שלום לכולם, היום אני רוצה לספר לכם איך אני עשיתי את השמיכה שלי. זה השמיכה. אני אספר לכם כמה העליתי עיניים, באיזה תחים השתמשתי, ובסרטון הבא אני גם אראה לכם בדוגמה איך עשיתי. זה השמיכה. אז ככה. הדוגמה היא הולכת בצורה כזאת. בהתחלה עשיתי שתי עיניים של שמאל, אחרי זה צמד דקה, אחרי זה עוד פעם שתי עיניים שמאל, צמא שהיא יותר רבה, שתי עיניים שמאל, צמד דקה, שתי עיניים שמאל, והדוגמה של העלים. ואחרי זה אני חזרתי על זה לאורך כל השמיכה. ובסוף אני עוד פעם סיימתי עם 3 צמות. וזה מה שיצא. עכשיו בואו נראה מה אנחנו צריכים בשביל השמיכה ואיך אנחנו מחשבים את כמות העיניים שאנחנו צריכים לעלות. אני השתמשתי בחוט שנקרא גזל בייבי קוטון. הוא 60% הוא קוטנה ו40% זה פוליאקריל. החוט הזה הוא מיועד לתינוקות, הוא מאוד נעים, הוא מאוד רך. עכשיו אני השתמשתי בחוט בייבי קוטון, הוא ממש דק, אז אני סרקתי את זה בחוט כפול, זאת אומרת שהשתמשתי בחוט משתי הכדורים בו זמנית. כעיקרון אני אחרי זה מצאתי שיש להם את הגזל בייבי קוטון אקסטרה לארג' שהוא יותר רבה מהחוט הזה, והוא יותר, אפשר להשתמש בו כחוט אחד בסריגה. מה שהם ממליצים, המסריגות זה מ3 עד 5, אני בגלל שהשתמשתי בחוט כפול, השתמשתי במסריגות מספר 5. וזהו, כעיקרון אפשר לכבס את מה שאני אהבתי, היתרון של החוט שאפשר לכבס אותו במכונת כביסה. את השמיכה שלי אני כבר כיבסתי במכונת כביסה, ולא קרה לו שום דבר. אז זה החוט. כמו שאמרתי, אנחנו צריכים מסריגות, אני השתמשתי במסריגות מספר 5. ואנחנו צריכים דף ועט. אז בואו נראה איך אנחנו מחשבים כמה עיניים אנחנו צריכים לעלות. אני עשיתי את זה הכי פשוט שאפשר, פשוט רשמתי כל השורה. זאת אומרת, אנחנו צריכים עין אחת בשביל הקצוות, אחד בהתחלה ואחד בסוף. אנחנו תמיד עושים עיניים, הראשון אנחנו מורידים, את האחרון אנחנו עושים שמאל, ואז זה יוצא לנו צמא יפה כזה בסוף. אחרי זה יש לנו 2 של שמאל, 3 של צמא דקה, עוד 2 של שמאל, 6 של צמא גדולה, ו2 של שמאל, 3 של צמא דקה, 2 של שמאל. לעלים זה יוצא שצריך 25 עיניים. כל זה אנחנו מכפילים, זה חוזר לנו 1, 2, 3, 4. אנחנו מכפילים את כל זה ב4, מוסיפים עוד פעם 2, 3, 2, 6, 2, 3 ו2 ו1 לסוף. כל זה יוצא 202. אם תעשו חשבון יוצא לכם גם. אז מה שאנחנו צריכים זה לעלות 202 עיניים ולהתחיל לסרוג. אז בואו אני אראה לכם איך עושים את זה, את כל התחים האלו ששאלו אותי המון את התרשים, ואני רוצה באמת להראות לכם ושתדעו גם. אני רוצה להראות לכם גם את הדף שאני אישית עבדתי איתו.
הוא נראה ממש מצ'וקמק כי סחבתי אותו בכל מקום האפשרי, גם בתיק, גם באוטו, כל מקום שאפשר לסחוב סחבתי אותו, אז הוא נראה מצ'וקמק. אז זה למעשה התרשים, שפה אנחנו רואים שיש לי ככה, יש לי צמא דקה, פה צריך להיות שתי עיניים שמאל, יש לי שתי עיניים שמאל, יש לי צמא עבה, שתי עיניים שמאל, צמא דקה, שתי עיניים שמאל, מפה עד לפה זה התרשים של העלים, וככה זה ממשיך גם הלאה. אני אצלם לכם את הדף הזה, אני אשאיר אותו גם בתיאור למטה, אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה, ותוכלו גם שיהיה לכם תמיד תרשים מול העיניים, הוא ממש קל, זוכרים אותו אחרי כמה חזרות, זוכרים אותו כבר בעל פה, ופה זה החישוב שהסברתי לכם שעשיתי, כמה עיניים אנחנו צריכים לעלות. אז עכשיו בואו נראה איך אנחנו עושים את התרשים. אני אראה לכם את זה על הדוגמה רק של התרשים הזה, אני לא אסרוג עוד פעם את כל השמיכה. אני אקח את התרשים הזה ואני אראה לכם איך עושים, ובסוף אני גם אראה לכם איך עשיתי את הסיומת. אז נתראה.